הטבע ממיר באלגנטיות את אנרגיית השמש מצורה אחת לאחרת. שינויי אנרגיה אלו מתרחשים סביבנו מדי יום, בערים, בבתים ובמכוניות שלנו. אך בניגוד לטבע, אנחנו צריכים להפוך את האנרגיה הסולארית לחשמל באמצעות ממיר סולארי. אנרגיה זו משמשת לחשמל הביתי שלנו. לצורך חימום המים, או לקירוב וחימום בתים ובניינים באמצעות מערכות HVAC. נחסון אנרגיה סולארית בסוללות לשימוש לאחר שקיעת השמש ואפילו להטענה של הרכבים החשמליים. ממירים סולאריים הופכים את הבתים והעסקים שלנו למערכות אקולוגיות חכמות של אנרגיה. ממיר חכם אחד יכול לנהל את כל צורכי האנרגיה של הבית, אך ממירים עושים הרבה מעבר לניהול האנרגיה בבית שלנו. הם ממירים ומנהלים אנרגיה ברכבים החשמליים שלנו, בבנייני המשרדים, במפעלים ובמרכזי מידע. מכיוון שהממירים הללו נמצאים סביבנו, הם יכולים לעבוד יחד ברשת חשמל אחת כדי לנהל אנרגיה בצורה חכמה. הם הופכים מערכות ביתיות ותעשייתיות, סוללות ומכשירים אחרים למשאבי אנרגיה תחת אותה רשת. הפיכת כל אחד מאיתנו למשתפי ומפיקי אנרגיה פעילים תחולל מהפכה שתהפוך את רשת החשמל למבוזרת, שתבסס את העולם שלנו על כלכלת אנרגיה נקייה וחדשה. על ידי שיפור הדרך שבה אנו צורכים ומשתמשים באנרגיה, סולארג' לוקחת אותנו לעתיד טוב יותר עבור כולנו.